טוב, ערב טוב ומבורך, חברות וחברים, אהובים, אהובי לב ונפש. איזה זכות המפגשים האלה, כמה אני מתרגש במפגשים האלה, כמה יש לי הודעה על המפגשים האלה. הרצון שהלימוד הערב הוא ייגע באמת בנקודות וישמח את הלבבות וישפיע השפעות נפלאות בכל העולמות, ובמיוחד בעולמות שנמצאים בתוכנו גם כן. כהכנה לליל הסדר, שהוא מתקרב ובא. כן. ואני ככה מזכיר שאנחנו מבקשים, בעצם השיעור בתמיכה מומלצת של 20 שקלים, מי שיכול ורוצה וזה משמח אותו, להיות חלק מהמהלך הזה. זה מאוד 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 מחזק את השיעורים ואותי באופן אישי, התמיכות שלכם, ואני באמת מלא בהודעה על זה, זה לא מובן מאליו. ואני ממש גם זוכה לקרוא את הקדשות שאתם כותבים בתמיכות. זה, אז תודה עמוקה. אפשר דרך האתר או דרך הפייבוקס, נמצאים בפייסבוק, זה נמצא גם פרט שם את זה בתגובות, וגם זה נמצא בהתחלה של הסרטון, וביוטיוב זה נמצא בתיאור וגם בתגובות, אני אשים את זה כשזה יעלה. אז אנחנו בשיעור שלישי של הכנה לליל הסדר. זה השיעור בעצם, השיעור הבא הוא יהיה כבר ליל הסדר, שזה שיעור שכל אחד מאיתנו יעבור אותו באופן אישי. נראה מה יהיה, נשמע אחרי זה מה היה. ומתוך התכווננות שאנחנו, אני ככה ממש מכוון את עצמי כבר, גם בהכנה של השיעורים וגם בליל הסדר עצמו, שולח את הלב שלי ואת האהבה שלי לכל מי שנמצא פה, ובטוח שזה הדדי, וכולנו כאחד נעבור את זה, כל אחד עם המסע שלו האישי והיציאה שלו האישית. ובאמת מתוך בקשה עמוקה לגעת בנקודה. אז הערב רציתי לגעת בהכנה קצת שונה, ממש לעבור על ההגדה של הסדר, כיוון ש האגדה היא חתיכת מסע, ממש מסע. האגדה והלילה של ליל הסדר זה ממש מסע, הוא מסע מאתגר. זאת אומרת, זה מסע שאפשר לעבור שם כל מיני דברים, חלקם נעימים יותר, חלקם נעימים פחות. בתסריט המוכר זה בדרך כלל שבן אדם מגיע לליל הסדר סחוט, אחרי שהוא עשה הכנות מטורפות של ניקיונות במשך כמה שבועות, ניקיונות סזיפיים, ובעצם כל ה-OCD שלו נדבק לו על ההלכות של החג ועל ההנהגות והחסידויות. הוא בעצם מגיע לליל הסדר ואו נטרק, נשפך, או חוטף ג'ננה על מישהו ועולה לו על כל העצבים, שזה בדרך כלל התסריט שקורה לנו כשאנחנו ממש מצפים למשהו בצורה לא מודעת. זה תסריט ממש כמעט ודאי שקורה עם ציפייה בצורה לא מודעת, שווה ל3 נקודות. כן. ובעצם הבקשה שלנו היא להגיע עם ציפייה מודעת, הכוונה שאני מזהה את הציפייה וגם עובר איתה את הניקוי המתבקש, כיוון שאם אני לא עובר עם הציפייה את הניקוי המתבקש, הציפייה פשוט דורסת אותי ודורכת אותי. אז יש פה, בוודאי שיש ציפיות ויש רצונות ויש תשוקות, אבל הם גם צריכים לעבור איזושהי פרופורציה מאוד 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 רצינית. ויש פה סוד גדול בתוך ההגדה הזאת, סוד שמתגלה בכל שנה ושנה, והיא רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותי באמת לגעת קצת בנקודות של החג, כדי שיהיה לנו חג טוב, שיהיה לנו לילה שמח, מרגש, לכל אחד ואחת ממי שנמצא פה וגם מי שלא נמצא פה. שיהיה טוב. שנזכה לצאת מעבדות לחירות ושעבוד לגאולה. אז בעצם השנה, בגלל כל מה שקרה עם הקורונה, קדישה, אז בעצם יצר מציאות שהרבה אנשים התרשלו מלנקות לחג. איזה חשיפה. אנחנו עוד לא התחלנו באמת לנקות לחג, ברוך השם. אנחנו נתחיל בעזרת השם כמה שעות לפני החג. בלי נדר. אנחנו באמת מנקים את הלב, ואנחנו נגיע לשם בטוב, כשבאמת ההתמקדות על הניקיון לפסח היא במטבח, במה שקשור לכשרות,
יש את הבדיקת חמץ מחר בלילה, שבעצם עוברים ובודקים בעצם את הבית, שאין שם גושי חמץ. זה עיקר מה שאנחנו מחפשים, זה גושים רציניים, שהם חמץ שרואים אותו, ולא חמץ מיקרוסקופי או מיקרוסופטי. אחרי שאנחנו עושים את הבדיקה הלא כפייתית הזאת, ואת הניקיונות הלא כפייתיים האלה, שבעצם זה באמת, באמת בקשה מאוד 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 גדולה, של לדעת שהבדיקת חמץ היא הכנה לליל הסדר. היא בעצם הכנה לפעולה שקורית, לפעולת השחרור המרכזי שקורה בלילה הזה. אומרים שתפילת ערבית של פסח, זה תפילת ערבית הכי חזקה מבחינת עולמות הרוח בשנה. וואו. כן, כן, כן. ככה המקובלים אומרים שזו תפילה הכי חשובה בשנה, זו תפילת ערבית של ליל הסדר, שלא קורה שם שום דבר בחיצוניות, אבל בפנים הבן אדם חוטף בומבך של מורחים חדשים. עכשיו, מה קורה אם אתה לא מתפעל ערבית? אז אני מניח שגם אתה חוטף איזה מורחים חדשים, ומורחים חדשים זה לאו דווקא דבר נעים לקבל. זה לאו דווקא דבר נעים לקבל. בכלל, בליל הסדר אנחנו מקבלים שכל חדש ולב חדש. זה ממש מוחין גדולים מאוד מאוד מאוד, בלי הדרגה, ולכן זאת החוויה של לקבל משהו חדש בלי הדרגה, זאת לא בהכרח חוויה נעימה. זאת לא בהכרח חוויה פשוטה, ולכן כמה שיותר להקל על עצמנו בלילה הזה, שהוא יהיה בטוב, בנעימות, במתיקות, באהבה, בחיבור, בשמחה. אז אנחנו מגיעים לליל הסדר הזה, אולי השנה הכי רצינית שהליל הסדר הוא שלא כסדר. זה פשוט מדהים. וזה הופך אותו למרגש בעיניי מאוד, כי הדברים הלא מסודרים מתגלה בהם הסדר הכי עמוק שיש, שהוא מעל הסדר שאני ציפיתי. וזאת הנקודה שאפשר לגלות אותה על ידי כוח הזרימה. זאת אומרת, תניח לעצמך, תניחי לעצמך. יש לנו כרגע את המון המון עמוסים שאנחנו מסוגלים להיכנס איתם לחג. דאגות שיושבות אלינו עוד מלפני הקורונה, והקורונה רק עוד יותר מלחיצה אותם, כמו פרנסה, זוגיות, הורות, הורים, מציאות שאני לא הצלחתי לתקן אותה, קונפליקטים שלא פתרתי אותם, מקומות שמעיבים בתוך הלב שלי, ואני רק מוצא את עצמי בתחייה איתם, והדברים האלה הם עוד יותר יכולים להכניס אותי. כל אחד יהיה בלילה הזה בסיטואציה מסוימת, חלק מהאנשים שמחים בסיטואציה הזאת יותר, וחלק פחות. איזה נשמע. חלק יותר וחלק פחות. הם נמצאים במקום במקומות שהם, כל אחד עם המקום שלו, ויש לנו בקשה להסכים להתחבר אל המקום שבו אני נמצא, שבו אני נוכח. אני אגע קצת בסדר של הסדר, כדי לנסות שיהיה לנו את המציאות בתוך ההגדה. אני מתחיל את ההגדה, יש לנו את הסדר של הסימנים האלה, קדש, רוחץ, כרפס, יחץ, מגיד, רחצה, מוציא, מצא, מרוק, עורך, שולחן עורך, צפון, ברך, הלל, נרצה. זה המסע. שבעצם ההלל נרצה, זה המקום שבו נרצה חסל סידור פסח כהלכתו, כאשר זכינו לקיים אותו, כן נזכה לעשותו. והמסע הזה של הקצב הזה, הביט הזה שקורה בליל הסדר בהגדה, אני אכין את זה שההגדה היא טקסט די ארוך, הבאתי איתי, הכינותי מראש, יש פה הגדה של קופת חולים מאוחדת, יש לנו גם של מכבי, של כל הקופות חולים, הם הכינו אגדות, והמון טקסט, ברוך השם, המון, המון מילים. שוב פעם, אנחנו היהודים מביאים המון מילים, וזה מאתגר, זה מאוד מאתגר. אתה לא אוכל, בעצם אתה אוכל נורא מאוחר, אתה אומר המון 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 מילים, חלק מהם אתה מצליח להבין וחלק אתה לא מצליח להבין, ואתה עושה המון פעולות שחלק מהם אתה מצליח להבין וחלק אתה לא מצליח להבין. אז אני אנסה קצת לגעת בפעולות ובמילים שאנחנו נוגעים. קדש. קדש זה הקידוש שאנחנו עושים.
הקידוש הוא נוגע במקום שאני מקדש קידוש מרחב. זאת התנועה הראשונה שאני פועל איתה בלילה הזה, הלילה הזה. זאת אומרת, יש לי איזושהי תנועה מסוימת איזושהי תפיסה שקיבלתי, אולי קיבלתי אותה בחינוך, אולי קיבלתי אותה לא בחינוך, אבל תפיסה שאומרת לי שאני לא קדוש, שהחיים שלי לא קדושים. זו תפיסה מאוד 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 כואבת, כן? כי בעצם כשאני מרגיש שאני לא קדוש, אז זה מיד מפיל על כל האוהבים שלי שאני גם חס וחלילה מרגיש שהם לא קדושים. ומשם מתחילים כל התקלות שקורות אצלנו במהלך החיים. זאת אומרת, וזה הבסיס, זה הבסיס להכל, כי אם אתה לא מרגיש קדוש, אז עזוב, אל תיכנס לסיפור הזה שנסות להיות טהור ולנקות את עצמך. אתם יודעים שכשבן אדם מרגיש לא נקי, זה לא יעזור לו כמה שהוא ינסה להתנקות. זה יהיה אובססיה. אני צריך להרגיש נקי כדי להתנקות. אני צריך להרגיש קדוש כדי להתאר. ואם אני יוצא מנקודת הנחה שהחיים שלי לא קדושים, שאני לא מקבל אותם, שאני לא מקבל אותי, את האופי שלי, ואני בעצם מרגיש בלתי נסבל לעצמי, אז אני פשוט מרגיש... אז זה מונע ממני מלצאת מעבדות לחירות, משחרור. לכן הפעולה הראשונה היא קדש. קדש, קדש אחי, קדש, דחוף קדש. קדש את עצמך. לפני הקדוש יחזיק את הכוס ויגיד לעצמו, הרני מקבל על עצמי. מצוות עשה של לאהוב את עצמי. והרני אוהב את עצמי כנפשי ומאודי, לגמרי. והרני מזמן את פי להתפלל לפני מלך מלכי המלכים. אחרי שאני בעצם מצליח להגיע למקום שאני אוהב את עצמי, אני גם אוכל לאהוב אותך, נשמה. יהיה לי גם מקום לאהוב אותך. אבל אם אני לא מקבל על עצמי לאהוב את עצמי, לקדש. קדש את האופי הבלתי נסבל של האישיות שלך, כי זה לא משנה שחלק מהדברים אתה תרגיש שאתה... מה שהיית יכול לשנות כבר שינית. ומה שלא, אז ייקח לך סיפור חיים של להשתנות עם זה. זה הסיפור של החיים שלך. קדש, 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 קדש. קודם כל קדש. קידשת? כבר טוב. קדש. אתה קולט שהסיטואציה פה מחורבשת לגמרי, קדש אותה. אתה קולט שאתה התחלת מאוחר, קדש את זה. אתה קולט שאתה לא בזמנים של עצמך, קדש את זה. אתה קולט שאין לך חצי מהמצרכים של ליל הסדר, קדש את זה. אתה קולט שהגזמת עם משהו, קדש את זה. כרגע זה הכל מדויק. וגם אם זה לא מדויק, זה גם מדויק, וזה נפלא. אחד מהדברים הכי מדויקים שיש, מתגלים בחוסר הדיוק שלנו. זה דבר נפלא להיות לא מדויק. קדש, קדש את הילדים שלך. תסתכל עליהם, תגיד, אני מקדש אתכם. אני מקדש אתכם. קדש את האיש שלך, את האישה שלך. קדש את אלוהים. קדש את עצמך. קדש את השולחן שאתה יושב עליו עכשיו. פלא גדול. קידשת, עכשיו אפשר לשתות את הכוס יין והסבה, דיברנו על זה כבר שבוע שעבר, הסבה על צד שמאל, נוחה יוגית, שכדאי להתאמן עליה קצת לפני ליל הסדר. תכין לעצמך איזשהו מרחב נעים שאתה יכול לעשות בו כיפופים כאלה, וזאת היא התנועה הראשונה. התנועה השנייה נקראת אורחץ. אורחץ. אורחץ זה נקה. נקה, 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 נקה. נקה את הדרישות שלך. נקה את הדרישות שלך מהלילה הזה. זאת אומרת, כיוון שהגעתי עם כל כך הרבה דרישות נסתרות מעצמי ומהסובבים אותי, כן, החל מהדרישות שיש שקט כשאני עושה את הקדש. נגיד. טוב שמדברים על זה. כן? הנה, כבר עכשיו אנחנו עוסקים בזה. אורחץ. החל מזה שאתה רוצה שהדברים יהיו כמו שתכננת שהם יהיו. שיותר מאוחר אני אספר את המעשייה הנפלאה על הרבי הקדוש מלובלין, שאשתי סיפרה איתה שאני משתדל כל שנה לספר אותה, על הדרישות שלנו בלילה הזה, וכמה הן מביאות את החוויה הלא נעימה שעולה מבפנים, כשאני בעצם מגלה שיש לי פשוט כאב גדול, כשאני מנסה...
כשאני לא מסכים להיות ברוחץ. כשאתה מתחיל להוריד ממך את הדרישות שלך מעצמך, ומהסובבים אותך, אז פתאום אתה מגלה כמה אתה חרוץ. לכן רוחץ זה אותיות חרוץ. וואו. אלה גדול, כן? איזה פיתוס. כן, כי אתה אומר, יו, אני חשבתי שאני כזה בטטה, אבל זה בגלל הדרישות שלי אני כזה בטטה. אבל כשאני משחרר את הרוחץ, אני מגלה איזה חרוץ אני. אני אומר, השתבח שמו לעד. חרוץ. אבל לא להילחץ לראות את עצמי כחרוץ. לא להילחץ כי לראות אותי כחרוץ. כי חרוץ זה בעצם משהו שהוא לא קשור לפעולות. חרוץ זה משהו שחרוץ בתוכך. יש בתוכך נקודה שהיא משון חריצים. זה בעצם יש בך נקודה שהיא חרוטה. אני יודע שאת לא אוהבת שאני עושה משחקי מילים. לא, חול. אבל החריצות היא בעצם נקודה שהיא נוגעת בתוך מקומות כמו חרוט על הלוחות. זה נקודה שחרוטה בתוכי. זה בעצם... חזק. ואני רוצה לדבר איתכם בעניין הזה, חברים וחברות, על נושא ההתמדה, כי הוא קשור לרוחץ. כשאני בעצם... כשאני מגיע לסיטואציות שיש לי המון מידע שאומר לי, אתה לא מתמיד, בן אדם. בשום דבר אתה לא מתמיד. בלימודים שלך אתה לא מתמיד. בעבודות שלך אתה לא מתמיד. אתה כל שנה עוזב את העבודה שלך. כל חצי שנה משנה לימודים. אתה בן אדם לא מתמיד. אז ישר אתה אומר, וואי, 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 זה כל כך נכון. רוחץ. ברגע שאתה מגלה שרוחץ, אתה מגלה איזה חרוץ אתה. אתה כן מתמיד. חרוץ זה משהו שהוא בתוכך. אני מגלה שאני כבר שנים מתמיד בלחפש את הלב שלי. שנים מתמיד באיזושהי נקודה שהיא לא נתפסת בעיניים. ברגע שיש דרישה, ברגע שיש דרישה, אני לא יכול לראות. ומה שקורה באופן טבעי, שכשאני קידשתי את המרחב, אז פתאום אני יכול להרשות עצמי גם להוריד את הדרישה. כיוון שלהוריד את הדרישה, יגלה לי אמת שאני לא יכול לראות אותה כעת. אני לא רואה את הילדים שלי, אני לא רואה את בן הזוג שלי, אני לא רואה את עצמי, ואני לא רואה עדיין את החיים כשאני מגיע אליהם עם דרישות שכאלה. קדש רוחץ. כרפס. כרפס, מה זה רק רוחץ? אני אסביר. נוטלים, בעצם אנחנו מחזיקים את האגדה, יש לנו אגדה, וכתוב שם את כל הדברים שצריך לעשות. אז כתוב ברוחץ, נוטלים ידיים לפני אכילת הכרפס. נטילת ידיים שהיא בלי ברכה. אכילת הכרפס היא בעצם ירק כלשהו שברכתו בורא פרי האדמה, וטובלים אותו במי מלח. וברכים עליו בורא פרי האדמה ואוכלים אותו, זה נקרא מהלך הכרפס. ולמה עושים את זה? כדי שיהיה שינוי בסעודה. הכרפס הוא... הכרפס בעצם מגלה לי, אני טובל את הירק שלי בתוך המים, בעצם מגלה לי ואומר לי, תקשיב, אני נכנס למים, אני טובל במים, זאת אומרת, אני מוכן לחיים, כי יש לי עוד אחד מהתפיסות שלי, שהוא משתנה בלילה הזה, היא התפיסה שאומרת לך, אתה לא מוכן לחיים. הכרפס אומר לי, אני כן מוכן לחיים. אבל אתה עוד לא למדת, אני כן למדתי. ואתה עוד לא יודע. אני יודע. אחד, מי יודע? אחד, אני יודע. נשמה. אני יודע. אבל אתה למדת? כמה שנים למדת בשביל לדעת? לא למדתי כלום. אני יודע. פלא גדול. כן. שתיים, מי יודע? שתיים, אני יודע. חזק. כן. אתה יודע הרבה. שלושה, מי יודע? אני יודע. ארבעה, מי יודע? אני יודע. וכן הלאה, זו הדרך. אני יודע, אני יודע, אני יודע, אני יודע. השתבח שמו לעד, אני יודע. הכרפס אומר לי, אני מוכן לטבול, אני מוכן להיכנס למים. מוכן לטבול בחיים. כי אני הרבה זמן עומד מחוץ לבריכה, ואומר, אני אקח עוד איזה קורס, ואז אני אהיה מוכן לטבול בחיים. ועכשיו אני אומר לעצמי, אני מוכן לטבול בחיים היום, עם מי שאני, עם איך שאני, עם היכולות שלי, אל מה שאני אפגוש, אל הכישלונות שלי. וזה מדהים. זה מדהים, זה משחרר אותי, זה מרגש אותי, וזה עושה לי טוב. זה עושה לי טוב על הלב. פלא גדול. זה סוד הכרפס שטיבולו במי מלח.
פלא גדול. אחרי ש... אחרי שלקחנו את הכרפס, אז אנחנו מגיעים לחלק שנקרא יחץ. קדש ורחץ, כרפס, יחץ. יחץ, יש לנו בעצם מין קערה כזאת. קערה של פסח, יש בה שלוש, יש בה הרבה סימנים, אבל אחד מהסימנים הראשון שיש, זה השלוש מצות. אחד, על גבי זה, על גבי זה, שלוש מצות. היחץ זה שאני לוקח את המצה האמצעית ואני חוצה אותה. חצי אחד, אני משאיר אותה בתוך המצות. את החצי השני, אני לוקח לאפיקומן. יחץ זה סוד נשיא חצוי אדם משל הארי פוטר. היחץ זה בעצם החלק שמגלה לי שאני חצוי. חצוי, יש בתוכי משהו חצוי. המקובלים אומרים שהמצה העליונה זה הכהן, והמצה התחתונה זה ישראל, והמצה האמצעית זה הלוי שנמצא בין כהן לישראל, והוא חצוי. הלוי הוא בעצם מרמז על האומן, על המשורר, על הזמר, על הצייר, על זה שלא בדיוק מצליח להשתלב במבנה הזה שנקרא החיים, ככה בצורה לא בא לו בפשטות. והוא חצוי, חצוי, הלוי הוא חצוי. הלוי הוא גם מחבר, כמו שאמרה לאה, אמא של לוי, אתה ילווה אליי אישי. סוד האהבה נקרא לוי. אבל בשביל להיות בסוד האהבה, אין שלם מלב שבור, חצוי. בין מה הוא חצוי? בין הכהן, שנקרא איש של עבודה, לבין ישראל, שהוא נקרא איש של מנוחה. הוא חצוי בין לעבוד לבין לנוח. הוא חצוי בין... חצוי בין להרפות לבין לאחוז, בין ליצור לבין להיות שלם. הוא חצוי בין כל הצדדים. הוא חצוי בין המקום שבו הוא נמצא, דל וחסר כרגע, לבין המקום שמדבר איתו מהעתיד שלו, שהוא מלא אותו בשפע. זה הלוי, זה כוח המשורר, זו העוצמה של האומן, שכל אחד מאיתנו יש בו בחינה עמוקה של אומן ממש. יש ספר, נכון, שאישה אחת שאומרת שכולם אומנים, דרך האומן? דרך האומן. יש בחינה שבכל אחד מאיתנו יש אומן רומנטיקן, חסר תקנה. אתה יכול להתכחש לזה, אתה יכול לנסות להפוך אותו לרציני, אתה יכול להעלים אותו, אתה יכול לשכוח ממנו, אבל הוא שמה. ואם אתה רוצה להתחבר לנשמה שלך, תתחבר ללוי שלך. וואו. כי למה אני לא רוצה, למה אני לא רוצה להתחבר ללוי? כי אני לא רוצה להתחבר לצד בתוכי שמרשה לעצמו להיות חצוי, קרוע, שסוע, עם כאב. אני לא רוצה, לא רוצה להיחשף לזה. אתם יודעים שהחלק הזה שנקרא יחץ, אני חוצה חלק אחד ממנו בצורה דלת, כי הוא דל ואני, והוא אומר, אין לי כלום כרגע, אני כלי ריק. ובצורת וו את החצי השני, קצת קשה לשבור מצה ככה, רק מדמיינים את זה. שזה הוו הולכת לאפיקומן, שזה החלום שלך. אני פשוט מגלה שאני חצוי, שאני בעצם, שאני לא לגמרי קל לי עם העולם הזה, וזה חלק מהעניין שלי בעולם הזה. אני שם, אני שוהה עם זה. לכן בחלק של היחץ, כשמקיימים את היחץ, תהיו שם. תהיו שם עם ה... תשמעו את הקריק הזה, את הקרנק הזה. כי הקרנק הזה זה הקרנק של הלב שלנו. כי בעצם כשאני רחוק מהלב שלי, אני רחוק מהנשמה שלי. והנשמה שלי, כדי לקרוא לה בחזרה, שהיא תדריך אותי, אני צריך להיות במפגש של טרסט איתה, כי נעלם הטרסט. כשהנשמה... לא רואה שאני קשוב אליה, היא פשוט אומרת, תסתדר ככה עם החיים. עזוב, אתה לא צריך מצא חצויה. מצא חצויה זה לאנשים מאוד מאוד אמיצים. זה נקרא יחץ. וזה מאוד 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 מרגש. חצי אחד אני שם, משאיר אותו בין המצות,
בין המצה העליונה, בין הכהן, לבין המצה התחתונה, בין ישראל. ואת החצי השני, אני שם אותו, מחביא אותו, האפיקומן, בתוך מפה סגורה ששם אותה בצד. החלק הבא נקרא מגיד. מגיד זה בעצם החלק המרכזי של הוורבליות בלילה הזה, שאני פשוט מדבר, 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 מדבר. ושימו לב שאנחנו בינתיים עד עכשיו, מה אכלנו אם נהיה כנים? הורדנו כוס יין. מי ששתה כמו שצריך זה רוב כוס, זה תענוג. הורדנו כוס יין ואכלנו איזה סלרי עם קצת מי מלח וקרפס, זהו, זה מה שאכלנו עד עכשיו. זאת אומרת, הבטן רעבה. ועכשיו מתחילים לדבר. זה ההגדה, חלק הכי ארוך, הוא לפני שאנחנו אוכלים, ולכן כדאי שאני אבין לפחות את התהליך ואת התנועה שקורית בתוך הלילה הזה, כי הלילה הזה של המגיד הוא לילה, החלק הזה של המגיד הוא חלק שאני יכול ללכת בקלות לאיבוד שם, אבל אם אני אסתכל, הוא בעצם בנוי בצורה די פשוטה. הוא בנוי בצורה שנקראת תחילתו בגנאי וסופו בשבח. אני בעצם פועל על מציאות של גנאי ומסיים בשבח. יש כמה שיטות מה זה הגנאי ומה זה השבח. יש שיטה אחת שאומרת שזה ממש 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 קצר. אני בעצם, בעצם אני, זה הולך, עבדים היינו לפרו במצרים, והוציאנו השם אלוהינו משם, ביד חזקה ובזרוע נטויה. אז הנה היה פה גנאי, עבדים היינו לפרו במצרים, והיה פה שבח, והוציאנו השם אלוהינו ביד חזקה. זהו, עשינו זאת. אחרי זה יש פה עוד חלק אחד, תחילה, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, עוד פעם, גנאי לא נעים, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו, שבח. החלק השלישי הוא מאוד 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 ארוך, וזה כל המגיד, בעצם דורשים ארבעה פסוקים שקוראים בתורה בפרשת כי תבוא, ושם בעצם זה ארבעה פסוקים שנקראים ארמי עובד אבי וירד מצרים והיה גורשם במתי מעט. זה ארמי אחד, עובד אבי ניסה להרוג את אבא שלי, זאת אומרת לבן ניסה להרוג את יעקב, ויעקב ירד למצרים וירד מצרים והיה גורשם במתי מעט, והיא שם לגוי גדול עצום ורב, שם הוא התחיל לגדול. איפה זה? והרי אותנו המצרים ויענונו ויתנו עלינו עבודה קשה, ונצעק אל השם אלוהי אבותינו וישמע השם את קולנו ויר את עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו, ויוציאנו השם ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים. זה הפסוקים האלה, הם ארבעה פסוקים שמגלים בעצם את הכאב שעברתי ואת ממש הכאב שעברתי, ואז את התפילה שהייתה לי ואת השינוי בחיים שלי ואת הגאולה שלי. ארבעה פסוקים האלה, הם פשוט מדברים עליהם המון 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 בהגדה, בעצם מפרשים אותם. ולכן, אם אני שם ראש בעצם רק לראות את המבנה הכללי של הדבר הזה, זה מאוד מאוד מקל עליי. למה אני צריך להתחיל בגנאי ולסיים בשבח? כי זה הסוד של הגאולה שלי האישית. כל גלות שקורית לך בחיים, השורש שלה בקונפליקט שהוא עוד לא עבר פטירה, עוד לא נפטר, עוד לא פטרתי אותו, עוד לא פיצחתי אותו, עוד לא פיינחתי אותו. התחלה של הקונפליקט של מצרים התחילה באברהם אבינו. אברהם, אלוהים התגלה אליו ואמר לו, כי גר יהיה זרחה בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. סיוט, פשוט סיוט נוראי. כי גר יהיה זרחה בארץ לא להם. זה מה שנקרא קונפליקט לא פטור, כשאתה חי במגרש שהוא לא מתאים לך. בארץ לא להם. והארץ הזאת שהיא לא לך, היא מענה אותך 400 שנה. 400 שנה זה מהאות א' עד האות ת', ת' זה 400. עד שאתה, זה פטירת הקונפליקט, עד שאתה לגמרי ממצא את זה ומבין שזה לא שייך לך. בשום צורה ובשום עניין ובשום דבר, זה לא קשור אליך. כל עוד לא פטרת זה משון פטירה, זה מוות. כל עוד זה לא מת, זה חי. וזה הנקודה של קונפליקט לא פטור. חלק ממנו תלוי בי, והוא קשור למיינד שלי שאני משנה. חלק לא תלוי בי, והוא תלוי בזמן, והוא תלוי בבשלות, ותלוי באלף ואחד דברים, 400 שנה. כל תהליך של גלות, הוא עורך לנו 400 שנה.
כי זה תף, תף, 400, מאות א'. כל תהליך שאני עובר, של גלות, של קושי, של כאב, הוא מציאות שבה אני נמצא בארץ לא להם. אני לא מבין את השפה. יש עכשיו הרבה מאוד חברים, כולנו בעצם, נמצאים כרגע במציאות שאנחנו לא בדיוק מבינים את השפה החדשה שקורית. אבל גם יש פה עוד מציאות מסוימת של גלויות שקורית במהלך החיים שלנו. בהתמודדות שלך מול הפרנסה, אתה אומר, אני לא מבין את השפה הזאת, זה לא בנוי לי לאישיות, משהו פה לא מסתדר. יש לי קונפליקט לא פתור. יש לי קונפליקט לא פתור שלא מאפשר לי להתפרנס בפשטות. דברים לא זורמים, משהו תקוע. יש לי קונפליקט מול הזוגיות, אני קולט שזה המצרים, זה ארץ לא לי. משהו פה מחורבש לגמרי, אני איכשהו קולט שזה מחורבש, וזה לא משנה אם אתה עם זוגיות או בלי זוגיות, אתה מרגיש שזה גלות שלך, שזה המקום של הקונפליקט המרכזי שמצוי לך בתוך החיים. הקונפליקט שלי הלא פתור נמצא מול הילדים שלי, שאני לא מצליח לקלוט איך להיות הורה, איך להיות אבא, איך להיות אמא, איך להיות במפגש הזה מול משק הבית, איך להיות בתוך המפגש הזה מול לקום בבוקר. כל הדברים האלה הם קשורים לקונפליקטים לא פתורים. בשביל להגיע לקונפליקט לא פתור, אני חייב להסכים להיות ביחץ שהייתי בו מקודם. אתה לא יכול לבוא ככה גב גבר, מצ'ו מצ'ו כזה לחיים, אם הלב שלך עשוי ממצא לא שבירה, ולצאת עם מצרים. זה לא. אני חייב ללמוד להישבר. ובהגדה אני נשבר, אני אומר, אני דרק. ככה אני מתחיל את ההגדה. מתחילים בגנאי, מסיימים בשבח. אני מתחיל בזה שאני אומר, אני יש בי צד, דרק עלך. מה אני אעשה? יש בי נקודות שהם עוד לא פתרתי אותם. לא דרק חס וחלילה. בעומק. בעומק, ברדוד. בדיוק. בהומור, בקליפה. בעומק אמרנו שאני קדוש. אבל בקליפה אני מוצא את עצמי שאני במציאויות שבהם אני עדיין, זה הגלות שלי. כל שנה אני אמצא גלות אחרת. הגלות היא חלק מהדבר שבעצם אם אני אצליח להיות שם, משם אני גדל. כי עת צרה היא ליעקב וממנה יבשע. מהעת צרה עצמה אני נושע. זאת אומרת, כדי להגיע לישועה שלי, אני צריך קודם כל להגיע לצרה שלי. וכל המרבה לספר, הרי זה משובח. ככל שאני יותר ויותר ויותר אוסיף לתנועה הזאת של מגנאי לשבח, מגנאי לשבח, מגנאי לשבח, אז הגנאי הוא נותן להיות בסינכרון עם המצב שלי, והשבח נותן לי את היכולת גם להיות, לראות איך אני ממשיך את זה הלאה. לכן אני לא שוקע בתוך גנאי, ואני לא בורח ממנו לתוך השבח. אני מתחיל בגנאי, ומסיים בשבח. כשאני מרגיש נורא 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 קשה בדברים מסוימים, ואני לא אומר את זה לעצמי, זה רק מעמיס לי ומעמיק לי את הכאב. ההסכמה שלי קודם כל להגיד לעצמי את הכאב, היא התחלת הריפוי. וככל שאני אדייק את הגלות שבה אני שרוי, את הקונפליקט שלא פתרתי, זה יסייע לי להגיע לסיום 400 שנה. למצות את זה. מציתי, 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 מציתי. ברגע שאנחנו ממצים, אפילו רגע אחד אנחנו לא נשאר במצרים. וזאת נקודה שמאוד מאוד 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 חשוב שיתחזק. זה מצה. מצה מישון מציתי. איזה יופי. מציתי את הסרט הרע. בדיוק. מצה זה מיצוי. יפה מאוד. מציתי. מציתי. נפלא. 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 מרגש מאוד. הידיעה שאני יכול להיות במקום של הגנאי, היא הידיעה שתוכל להביא אותי למקום השבח, וזאת מתנה מאוד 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 גדולה. תנסה בזמן המגיד להתחבר לכאב, קודם כל האישי שאתה עובר, למצרים האישי שאתה נמצא בו, לגנאי שאתה חווה אותו, לא משנה, זה לא שפיטה. זה לא גנאי בגלל שעשית משהו, לא עשית, זה לא מעניין אותנו בכלל. זה גנאי שכרגע אני מונח בו, תהיה שם. וככל שתסכים להיות בו, תראה פלאי פלאות. לא פלאות, אלא פלאי פלאות, ממש ככה.
אנחנו מדברים על פעילי פלאות במקום, בתנועות של הלב, להסכים להיות פתאום שמח, ולהסכים פתאום להיות כואב. זה פלא. ההסכמה הזאת היא עצמה השחרור. מדהים. אז אנחנו מתחברים לנקודת הקונפליקט העמוקה ביותר שיש בבריאה, וכשאני מתחבר אליה, אז אני מסכים, מסתיימת באמירה שאמר רבן גמליאל, כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח לא יצא ידי חובה, ואלו הם פסח, מצה ומרור. בעצם המגיד הוא בנוי משני דברים מרכזיים, אחד זה התחלה בגנאי והסוף בשבח, יש שם שלוש וריאציות, שאפשר להגיד את הקצרות, את הארוכות אפשר, זאת אומרת, זה חשוב להגיד אותם, אבל גם אם לא אמרתי, יצאתי ידי חובה, ואם אני יכול להגיד אותם, ואני לא יכול להגיד אותם בכוונה, אז עצם השהות שלי בפסוקים האלה היא מאוד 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 יקרה. ואחרי זה אני אומר את פסח, מצה ומרור, שאלה שלושת האלמנטים שאיתם אני יוצא, ידי חובה. כי לצאת ממצרים זה לצאת מחוויית החובה לחוויית הזכות. זה נקרא לצאת ידי חובה. כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח לא יצא ידי חובה, ואלו הם פסח, מצה ומרור. המרור זה בעצם היכולת שלי לגעת בגנאי. הפסח זה כמו שהרה קדישה אמרה, זה החלק שבו אני פתרתי את הקונפליקט. אני נמצא שם. לכן אם כן מצה זה נקרא לשון מריבה בעברית. כי אני מונח בתוך המריבה, וזה בדיוק מצא, נכון, מכינת סו אנשים. יש צד בתוך המצא, גם מכינים אותה כמו איזה בצורה נורא עצבנית כזאת, פחות מ-18 דקות שיהיה. אבל ופסח זה הגאולה שלך, זה הדילוג. ואלה שלושת הדברים שאיתם אני, האמונה שלי שדברים יכולים להשתנות. זה תחילתו בגנאי וסופו בשבח. אחרי שאני אומר פסח, מצא ומרור, אני שותה את הכוס השנייה. ברוך אתה השם גאל ישראל, לחיים. זהו, עכשיו אנחנו מגיעים, סיימנו את המגיד. כרפס יחץ מגיד, רוחצה. רוחצה, כי מקודם נגענו בזה שאתה נקרא חרוץ, ועכשיו אתה נקרא חרוצה. כן. למה חרוץ וחרוצה? כי אנחנו נוגעים גם בנקודה הזכרית שבתוכנו, וגם נוגעים בנקודה הנשית שבתוכנו. אלה שתי הנקודות שמבקשות גאולה שלמה. רוחצה זה בעצם כמו שהאורחץ, זה היה לנקות את הדרישות שלי. רוחצה זה לנקות את תפיסת החיים שלי. זאת שמעכבת אותי בתפיסות החיים המאוד מאוד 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 עתיקות שיש לי. חלקם קיבלתי אותם, חלקם אספתי אותם. חלקם יש לי אותם כי נהייתי דתי, חלקם יש לי אותם כי נהייתי חילוני, חלקם יש לי אותם כי סתם נהייתי אני, והם פשוט תפיסות חיים. אבל אני קולט שבאופן סדרתי התפיסות חיים האלה הם נורא מעצבנות את כל מי שנמצא סביבי, והן גורמות לי לפירוד. אז אני מבין שכדי לחיות את החלום, שזה נקרא לחם, מוציא לחם מן הארץ, אותיות חלום, אז אני צריך עוד פעם לעשות ניקוי. ניקיתי פעם ראשונה את הציפיות ואת הדרישות. אני מנקה עכשיו את התפיסת חיים. אלה שני הדברים המרכזיים שבהם אני מבקש. ואז אני מגלה כמה אני מתמיד כשאני מוריד מעצמי את התפיסת חיים. קדש רוחץ, כרפס יחץ. מגיד, רוחצה. מוציא, מצא. מוציא מצא, אלה שני, זה זוג שהולך ביחד, מוציא ומצא, שבעצם הם, מוציא זה בעצם המוציא לחם מן הארץ. אנחנו מברכים המוציא לחם מן הארץ, אף על פי שאנחנו אוכלים מצא, כי מצא היא גם נחשבת ללחם, כי היא עשויה מקמח ומים, פשוט בלי החמצה. ואנחנו מברכים על אכילת מצא. אחרי שנטלתי ידיים פעם שנייה, נטילה השנייה היא נטילה שאני נוטל עם ברכה, כיוון שזה כמו נטילה על לחם, אבל הפעם אני מברך במקום המוציא לחם מן הארץ, אני מברך המוציא לחם מן הארץ, ועוד ברכה, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מצה. אני לוקח את המצה, בעצם זורק, מחזיק את שלושת המצות, מפיל את המצה התחתונה, ולוקח את המצה החצויה,
ואת המצה העליונה. מוציא מצה, אני אוכל את זה, אני אוכל את זה שוב פעם, כמו איפה ששתיתי את הכוס, בתנועה יוגית. כי המזון של המצה הוא נקרא בזוהר אוכל רפואה, מדיצינה, כן? ולכן אני אוכל אותה. יש כאלה שאוכלים בוכתות ענקיות כדי שזה יהיה כזית, כל אחד לפי השיעורים שהוא בעצם נוהג ללכת לפעמים, יש כאלה ממש חתיכות גנדיוזיות, ואנחנו בעצם תוכנים מצה בלי לדבר, אוכלים אותה, אפשר להתמקד בתוך האכילה הזאת, ללעוס אותה היטב, לתת לה אוכל להיבלע בתוך האיברים, ולהתענג ממנו, ולכוון בעצם שהאכילה היא משנה תפיסה. אכילה משנה מחשבה, לתת לה מחשבה להשתנות עם האכילה הזאת. בעצם התנועה שקורית אצלי בזמן האכילת מצה, היא תנועה של נוכחות. בכלל, כל העניין של האגדה, אם אני בעצם, האגדה היא מאוד מאוד מסייעת לי להחזיר את עצמי לעצמי, גם האכילה והתנועות הפשוטות, הן מסייעות לי להחזיר את עצמי לנוכחות, להיות עם עצמי. זאת אומרת, אני לא יודע איפה כל אחד יהיה פה, באיזו סיטואציה, אם בסיטואציה רוחנית, אם בסיטואציה משפחתית, אם בסיטואציה בודדה, בסיטואציה לא בודדה, כל אחד יפגוש את מה שצריך לפגוש, וזה מדהים. אבל יש לי בעצם את ההזדמנות המדהימה להתחבר לעצמי, לא משנה מה. מוציא מצה, מוציא אני בעצם מכוון על החלק, על המצה השלמה. מצה אני מכוון על החלק השבור, כיוון שאני גם שבור וגם שלם. אני שלם עם זה שאני שבור, ואני שבור עם זה שאני שלם. זאת אומרת, אני לגמרי שני החלקים האלה בתוכי. זאת אומרת, מה שנראה טוב ונראה מושלם, אני יודע כמה יש שם, כמה שבר יש לי בתוך החיים. ומה ששבור, אני יודע כמה שלמות מדהימה יש שם, וכמה אהבה יש שם. ואני מבין שהחיים זה לא איזה משהו, זה לא פוסטר. ולכן גם החיים שלי, זה שהם לא פוסטר, זה מדהים, וזה מרגש, וזה משמח את הלב. אז זה היה מוציא מצה. אני בעצם מתחבר לחלק השלם ולחלק השבור. מרור זה שאני אוכל את החסה, גם בפני עצמה, אוכל אותה, ואני בעצם לועס אותה. למה אני לועס את החסה? למה אני לועס את המרירות הזאת? כי יש פה עניין מאוד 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 עמוק במרור, זה היכולת שלי המדהימה להיות בנוכחות עם הסבל. למה אני רוצה להיות בנוכחות עם הסבל? שזה בעצם המרור. כי חשוב מאוד שאני אגלה לעצמי שאני סובל, כשאני סובל. כן. זאת אומרת שיש לי עניין הרבה פעמים שאני לא מגלה לעצמי שאני סובל כשאני סובל. וחלק מאוד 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 חשוב ויקר חלק מאוד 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 חשוב ויקר בנוכחות של החיים שלי היא להסכים לגלות שאני סובל כשאני סובל. הגאולה שלי תלויה בזה. זאת אומרת, כשאני לא מגלה לעצמי שאני סובל, כשאני סובל, אז אני מפספס. אני מפספס פה משהו מאוד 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 יקר. מאוד יקר ומאוד חשוב שאני יכול לקרות. זאת אומרת, כשאני חווה כאב ואני לא אומר לעצמי אני כואב, אז הרבה יותר כואב. ולא רק שזה הרבה יותר כואב, זה בוודאי יגרום לי לחזור לאותה נקודה שוב ושוב ושוב. אבל כשאני מסכים להגיד כואב לי, מר לי, ויש לי פה מציאות שיש לי מציאות שאני מסכים להיות מונח בסבל, זאת התחלת הגאולה שלי. כשאני בעצם מגלה שמשהו שעשיתי, הוא פתאום יוצר לי איזושהי, וואו, זה כואב לי, זה מציק לי, אני סובל מזה. זה אומר שזה הסוף של זה, וזה מדהים. תהיה שם, תרגיש את ה... אצלי הרבה פעמים כשיש משהו שאני לא יכול, אז עולה לי בחילה כזאת מסוימת. אשתי מכירה את זה, את כל הדברים שהפסקתי בחיים. זה הקדים אצלי הרבה פעמים בחילות. אני שיתפתי את זה לפני כמה זמן, שהייתי פעם מדבר המון המון בטלפון,
מנסה לעזור לאנשים ולחברים, ואז פתאום באיזשהו שלב התחלתי להרגיש בחילות כשאני מדבר בטלפון, וזה מאוד הרחיץ אותי, והבנתי בעצם שפשוט הגוף שלי אומר לי, אתה לא יכול לעשות את זה לעצמך יותר. אתה, משהו פה לא, יש פה איזשהו מרור, תהיה עם המרור הזה. ההסכמה שלך להיות, להבין שאתה סובל, להיות עם הסבל, היא תשחרר אותך. מרור קורך. קורך היא שאני קורך את המרור ביחד עם המצע, זכר לקורבן הפסח, כהילל, שהילל, הזקן, זכר למקדש, כהילל, הילל הוא היה בעצם קורך את המרור ואת קורבן הפסח ביחד עם המצע, שזה בעצם שלושת הדברים האלה, שלושת האלמנטים, פסח, מצע ומרור, הם ביחד. זאת אומרת שאני מבין שהסבל שלי, אם אני אצליח לגלות ממה אני סובל, אני אוכל לגלות ממה אני מאושר. ואם אני מגלה ממה אני מאושר, אני מגלה ממה אני סובל, והשילוב שלהם הוא מביא איתו את המצע שהיא הדיסהרמוניה שאני מסכים לעצמי להיות בה. אני מרשה לעצמי להיות בדיסהרמוניה כלפי חוץ, כיוון שיש בתוכי איזשהו סוג של הסכמה פנימית. ואני מעדיף את זה מאשר להיות בהרמוניה עם הבחוץ, ולהיות בפנים מלא בכעסים, מלא במריבות פנימיות, ומלא בכל מיני ומיני. ולכן כשאני כורך את שלושתם, אז זה גם חלק מהגאולה שלי. מרור כורך, שולחן עורך. איזה כיף שהגענו לשולחן עורך. תענוג. השולחן עורך, חסד. שולחן עורך זה חלק שאוכלים בו, פשוט. ממש אוכלים ושותים ומתענגים, וזה סוד התענוג. זה נקרא שולחן עורך. ככל שאני יותר עורך את הדברים, אני יותר מתענג מהם. גם בהבנות של השכל, כשאני יותר עורך את הדברים, מסדר אותם, אני יותר מאפשר לעונג שבתוכי להיות. סיימנו את הארוחה, צפון. בסוף הארוחה אנחנו אוכלים מצע, שוב פעם בהסבה, שהיא בעצם רומזת לצפון. צפון זה סוד. סוד זה בעצם משהו שאומר, בעצם, תגיד, אז מה אתה עושה? הצפון אומר, לא רוצה להגיד לך מה אני עושה. זה סוד. אז מה הייעוד שלך? לא רוצה להגיד לך מה הייעוד שלי. זה סוד. הצפון זה בעצם אומר, יש פה מטרה יותר עמוקה מהצבת מטרות בחיים. יש פה איזושהי נקודה סודית שאתה לא בהכרח חייב להצדיק את עצמך לאף אחד מבחוץ. תצדיק את עצמך בתוכך, בינך לבינך, בינך לבין הבורא. תהיה שמה, תאמין בנוכחות המדהימה שלך, ויש מציאות מדהימה שאומרת, אני יוצר אינטימיות ביני לבין הבורא. זה נקרא צפון. כמו שכתוב, סוד אדוני לרעב, ובריתו לעודיעם, סוד השם לרעב. בעצם האינטימיות הזאת היא מגלה את הסוד, וכל אחד מאיתנו, הגאולה שלו, היא לא בהכרח כמו שהעולם חושב. זאת אומרת, הגאולה שלך היא לא בהכרח שאתה תהיה עכשיו רואה חשבון, שזה לא, זה דבר נפלא להיות רואה חשבון. אין לי שום דבר נגד זה. אבל אולי זה משהו שהכתיבו לך מבחוץ אותו. או לא בהכרח להיות אומן, או להיות כל דבר שיש בעולם, זה צפון, זה סוד. הלב יודע. הלב יודע כשטוב לו, והלב יודע כשרע לו. הלב יודע כשהוא משועבד, והלב יודע כשהוא משוחרר. ברך. בנשמה שלי, שמשמור אותך. ברך זה שאני משכיל לגלות את הברכה, התמונה בתוכי. שצריכה ללכת להרדים אותם. טוב. בינינו הקדישים. ברך, תודה רבה, הערה. ברך זה שאני מגיע למקום, שאני נוגע במקום שבו אני מבורך, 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 טוב עין, הוא יבורך. חז"ל אומרים, אל תקרי יבורך, אלא יברך. כשאני מרגיש מבורך, אני יכול לברך. זה מתחבר לי לקדש, עכשיו אני מרגיש מבורך. פלא גדול. אני מרגיש מבורך. תתחבר לברכה שבך, לצד המלא שבך. תחבר למלאות שלך מול החיים ותמשיך אותה כברכה לכל
מה שאתה רוצה שיתברך מתוך מקום שמסכים לקבל ברכה. אותו קונפליקט שאתה מרגיש בו בעניין הזוגיות, או בעניין ההורות, או בעניין הפרנסה, או בעניין הייעוד, או בכל עניין בעניין, תנסה להמשיך אליו כעת ברכה. צפון ברך הלל. זה המציאות שבה אני מגלה שאני מוכן להיחשף לחגיגה של החיים. אני מוכן להיות קצת מחוץ לפסים, קצת משוגע, קצת לא צפוי, קצת מעולל, מתהלל, מהלל ומתהלל. אני מסכים להיות באיזה מקום חדש לגמרי, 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 ולהלל, להלל, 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 להלל. אמרנו שאחרי ברכת המזון, אחרי הברך, שזה ברכת המזון, אני שתיתי את הכוס של היין, ואז אני עושה את ההלל, ואחרי ההלל אני שותה את הכוס הרביעית. זה היה פה 3-4 כוסות. הלל זה המקום, הלל אותיות ללה, כמו ללה לנד, כן, פלא גדול. שאני מוכן להאמין באהבה, שאני מוכן להאמין בשמחה, ואני מוכן לשחרר את מה שלא הולך לי בשביל לקבל את מה שמחכה לי, ולהסכים להיות שם מונח לעתיד שמחכה לי. אמרנו שהכוס הרביעית היא הכוס של העתיד, של העתיד, של הטוב שמחכה לך, ואני מוכן לקבל אותו בשתי ידיים. נרצה זה כמו אסיר שנרצה זמן השחרור שלו בבית האסורים. אני יוצא מהכלא שהייתי בו עד לפני שעה או שעתיים, מתוך בקשה לעתיד חדש. אני מצידי מקבל לגמרי שיהיה עתיד חדש בכל המובנים, וזאת בקשה מאוד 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 גדולה ועמוקה, ואני לא יודע מה יהיה שם. יהיו שם פרידות, יהיו שם התחלות. אבל זאתי הדרך שלנו כבני אדם, אנחנו כל הזמן משנים צורה. זאתי הדרך שלנו, המדהימה, של להשתעבד ולהיגאל כבני אדם. אנחנו יוצאים מגלות לגאולה כל שנה ושנה. חסד סידור פסח כרחתו. פלא גדול. איזה אגדה, כמה סוד יש שם. מובא שהאגדה זה מלשון דברים שהם בסוד, שהם פנימיים מאוד ושהם סודיים מאוד. ויש בקשה גדולה, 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 גדולה מאוד. באמת לגעת בריפוי העמוק שתומן בתוכו החג הזה, החג הקדוש הזה. אז נכון, יש פה, כותבים פה שיש פה גם כן כוס חמישית. אני אדבר על עוד נקודה שאנחנו מזכירים אותה, שהיא תמיד ששכחתי להזכיר אותה לפני שאני אספר את המעשה, הנקודה שבה אנחנו מזמינים את אליהו הנביא. אז אנחנו מזמינים את אליהו הנביא בכוס הרביעית. הנה, צפון ברך, ברך, הנה. אחרי הכוס השלישית, אז מוזגים כוס מיוחדת לאליהו הנביא. פותחים את הדלת, שימו לב, עומדים ואומרים, מה אנחנו אומרים כשאליהו הנביא מגיע? שימו לב לפסוקים. שפוך חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך, ועל ממלכות אשר בשמך לא קראו, כי אכל את יעקב ואת נווהו השמו. אנחנו ככה מזכירים את הפסוקים האלה, שאחד מהפירושים שם הם בעצם אליהו הנביא, הוא מגיע, אליהו, יש לו נקודה של קנאה שהיא נמצאת. ואחד מהפירושים, בעזרת השם עד שנה הבאה יהיה מובא באגדה שעם פירוש לב לומד אהבה, בעזרת השם עד שנה הבאה אנחנו נסיים אותה, היא כבר ככה ממש נבנית לה ונבנית, והיא תהיה מוכנה בעזרת השם עד שנה הבאה. שפוך חמתך זה מלשון חום, שמש. כי כשאני בעצם מקום שבתוכי שהוא לא יודע, לא יודע אלוהים, קר לו, לכן הוא נקרא כופר. כי הוא כופר מקור, מקום בתוכי שהוא בעצם, שהוא מלא בכאב, אבל הוא לא יצליח לשפוך את האור אחר, עיניים אחרות,
כוח של ריפוי הוא מקום שהוא עדיין לא מוכן לגאולה. ויש לי איזושהי בקשה גדולה לשפוך את החום הזה בתוכי, חממות הלב שהיא תסכים להיות בתוכי על כל איבר ואיבר שבתוכי שהוא עוד לא הסכים להאמין. אני אספר לכם מעשייה נפלאה שסיפר אותה אשתי היקרה, והאמת שאני מספר אותה בכל שנה בלי נדר לפני ליל הסדר, כי זה אחד מהסיפורים שאני הכי מחובר אליהם ומאוד מאוד מאוד מרגשים אותי. על החוזה הקדוש מלובלין. החוזה הקדוש מלובלין הוא היה רבי מאוד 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 קדוש. באותה שנה שהגיע ליל הסדר הוא היה בהתרגשות מאוד גדולה, והוא ידע שמשהו הולך, משהו גדול הולך לקרות, משהו שקשור לגאולה, כמו שאנחנו חווים השנה הזאת. והוא כתב מכתבים לכמה וכמה אנשים רציניים מאוד בכל האזור, והוא כתב מכתבים לתלמידים של המגיד ממזריץ' הקדוש, של רבי, רבי אלימלך הקדוש מליז'נסק, ושל רבי שמלקה מניקלסבורג הקדוש. הוא כתב לתלמידים שלהם מכתבים, והוא כתב גם תלמיד אחד, מכתב אחד גם לתלמיד שלו. כל המכתבים היו בעצם בנויים על אותו נוסח, שבעצם הוא אומר, בקשה אליכם רבותיי, הלילה הזה בליל הסדר אני מבקש שכולנו נכוון את אותם הכוונות. והוא נתן לי ממש כוונות מפורטות ומבוערות, ממש בכל שעה ושעה איזה כוונה לכוון, ובכל זמן וזמן איזה כוונה לכוון. השליחים הרצים יצאו דחופים בדבר המלך, חוזה מלובלין, וכל אחד מהם יצא בעצם אל רבי אחר ומקום אחר, והאמת שאם זה לא היה חוזה מלובלין, כנראה שאף אחד לא היה מסכים, אבל כיוון שהוא היה המנהיג של הדור באותו עת, וכולם קיבלו את דבריו באהבה גדולה, לכן כולם הסכימו ולא היה אחד מהם שלא הסכים. התלמיד של החוזה מלובלין היחיד שקיבל מכתב באותה שנה היה היהודי הקדוש מפשיסחה, שהוא גם היה, הוא היה בעצם תלמיד שלו, והוא קיבל את המכתב. כשהגיע אליו השליח הוא אמר, איזה זכות, בטח, אם יש לי הזדמנות לקיים את מה שבקשת המורי ורבי, אז זו מתנה גדולה. הוא ממש כתב שם פירוט מה לכוון בשעה הזאת, ומה לכוון בשעה הזאת, ומה לכוון בשעה הזאת, ממש בכל דקה ודקה, בזמן אכילת המרור, ובזמן אכילת המצה, ובזמן הדיבור הזה, ובזמן הדיבור הזה, כשיגידו. עוד אחד מהצדיקים שהגיעו אליהם, שאמר קצת זה, היה הרבי הקדוש ההונגרי, רבי יצחק אייזיק מקליב, שסיפרנו עליו לפני כמה זמן, שהוא היה בעצם בילדותו, הוא היה נער רואה כבשים, רואה אווזים, אני חושב. אסף אותו רבו, רבי שמלקה מניקלסבורג, אסף אותו, וכשהוא היה רואה אווזים, הוא תמיד היה שר ניגוני הרועים, בצורה נפלאה מאוד. וניגונים של אהבה, אהבה בין גבר ואישה, אהבה טהורה, אהבה שהיא כרשפי אש. וגם כשהוא היה רבי מאוד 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 גדול, הוא המשיך לנגן כל הזמן את אותם ניגונים. רק שהיה משנה את המילים לשכינה. כי הוא ידע שכל שורשי האהבה הם תלויים בשורש, גם כן. גם שם יש אהבה למעלה בשמיים. אהבה שקשורה בשכינה. וגם כשהגיעו אל הרבי מקליב, הוא שמע את זה ושרק באותו זמן ניגון של רועים. והקשיב בחצי אוזן, ואז אמר להם, בוודאי, גם אנחנו בכל מקרה התכוונו לעשות כוונות כאלה בלילה הזה, אין שום בעיה, אנחנו נעשה אותן. הגיעו לחוזה מלובלין, והוא נורא התרגש מהמעמד, והגיע הלילה, והוא התחיל את הקידוש, ואז שהוא מתחיל את הקידוש, הוא מתיישב, ופתאום הוא מקבל רעידות,
חוזה מלובלין, והוא צווח צווחה כזאת של הצווחות האלה העוצמתיות אבל הכואבות, שחורית לך בכל הלב לשמוע כזאת צווחה, והוא פשוט נשלח לאחורה, והוא צועק, הפרה, הפרה, הפרה נעשתה, מכשול, מכשול, מכשול. רואים אותו רועד, לבן, אף אחד לא העיז לגשת אליו, ורק שמעו אותו מסנן מבין השיניים, פשיסחה, פשיסחה, ככה, עם כאב כזה. ואחרי זה ראו אותו מתיישב על הכיסא ואומר, הכל אבוד, הכל הלך, הכל הלך, הכל אבוד. והמשיך את הסדר. ראו כולם שהוא עושה את הדברים בלי כוונות, אוכל את המרור, אוכל את הלחם, את המצה, אוכל את אומר את ההגדה במהירות, ורק מסיים שם, והולך משם רועד, ניסו לעזור לו, אבל הוא אמר, אני לא רוצה שאף אחד ייגע בי, והיה עצוב מאוד, הלך לישון עצוב, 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 עצוב. איזה כאב היה שם. ובאמת הרבי מלובלין הוא הרגיש את הכאב שנמצא בעולם, כי הוא היה מחובר ללב של השכינה באותו זמן. ומה היה? מה היה בפשיסחה באותו זמן? ליל הסדר. ליל הסדר. היהודי הקדוש מפשיסחה ישב, היה כל השולחן, שולחן גדול עם הרבה כיסאות מסודרים, עם קריות כאלה, כדי שהחסידים יוכלו לשבת בהסבה, והיהודי מפשיסחה יושב בראש השולחן, ולידו, בראש השולחן, יושבת לידו אמא שלו, כיסא לידו. והם עומדים להתחיל את הלילה, את ליל הסדר הקדוש, את הלילה הזה. אבל פתאום הגיעה אשתו של היהודי הקדוש, שיינדל היקרה, אני חושב שקראו לה שיינדל או שיינדלה, שיינדל אני חושב. והיא נעמדת מול השולחן, מסתכלת ככה מישירה מבט אל אמא של היהודי הקדוש, אומרת לה, אני רוצה שתקומי. היא מסתכלת, אומרת, סליחה? אומרת לה, אני רוצה שתקומי. זה לא המקום שלך לשבת שמה, בראש השולחן ליד בעלי. היא אומרת לה, סליחה, אני סך הכל אמא שרוצה לשבת ליד הבן שלה, זה בעיה? מסתכלת עליה שנדלי ואומרת לה, כן, זה בעיה. אני אשתו, אני סך הכל רוצה את מה שמגיע לי. אומרת לה, אמא שלו, טוב, אם זה רצונך שאני אקום, אז אני אקום. אומרת לה, אמא שלו, נהיה שם כזה, הכל נהיה מתח כזה, מתח כואב, כמו עכשיו בתורות של הקורונה, שפתאום מישהו שם איזה נגיסה למישהו אחר כזה, במציאות כזאת של התורים האלה, וכל מיני מציאויות שעומדים בחוץ. נהיה שקט. אומרת ה... אומרת לה, לא, את לא תקומי כבר מאוחר מדי. אני רוצה שתצאי מהבית הזה. אני לא רוצה להיות איתך בליל הסדר הזה. והחסידים מסתכלים ככה, והיא שיינדלה, פשוט היא אומרת לה, דעת מה? לא משנה. לא משנה, חטפה את כל העצבים שלה. את כל הג'ננה שלה חטפה, לוקחת קרית, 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 אספה את כל הקריות, לקחה את כל הקריות מכולם, שאף אחד לא יושבים קרית, והכניסה אותם לתוך חדר, ונכנסה לתוך החדר, ונעלה את הדלת. היה שם שקט היסטרי. היה שם שקט היסטרי. החסידים רואים את כל מה שנעשה, מסתכלים על רבי יעקב יצחק מפשיסחה, היהודי הקדוש מפשיסחה, מסתכלים עליו, ורואים שהוא פשוט יושב ובוכה. פשוט בוכה, מה הוא יעשה? אמא שלו מצד אחד, אשתו מצד שני, הוא יושב ובוכה. טוב, יש שם שקט כזה של אחינו האשכנזים, שקט, שקט קשוח כזה, שזה דיבור בסלע, שתיקה בשני סלעים, יש שם שתיקה רועמת כזאת, ורודה כזאת, כואבת, קשה כזאת של, של פשיסחה כזאת, כמו שצריך. והם מתחילים, החסידים אומרים, טוב, הם מתחילים לגלגל את, את המילים שלהם, אומרים, זה יהיה לנו לקרית, לתמיכה, להסבה, הכל בסדר, יהיה בסדר. הם מנסים ככה להגיד, כאילו כלום לא קרה, שום דבר לא קרה, והכל בסדר, אבל יש שם שתיקה. והיהודי מפשיסחה לא יכול להמשיך ככה את הסדר, ואשתו שרה נעולה, ואמא שלו מרגישה נבוכה. ככה כמה וכמה דקות ארוכות מאוד הדבר הזה היה, השתיקה הזאת הייתה, ו...
ואחרי כמה וכמה דקות ארוכות, אז אחד מהחסידים פתאום שם לב שהבן של שיינדלה, הוא פשוט נכנס להתקף חרדה, ילד בן 6, הוא פשוט התחיל להשתנק, והוא דופק בדלת, הוא אומר לה, תקשיבי, הבן שלך, הוא עובר משהו לא טוב, הוא מתחיל, הוא נראה שהוא ממש נחנק, הוא עובר משהו לא טוב עכשיו, אז היא מסתכלת ככה מבין הזה, היא מבינה שהיא לא יכולה ככה, אז היא מנסה למשוך אותה, והוא לא רוצה לבוא איתה, כי הוא גם מאוד מאוד נסער מכל מה שקורה, ואז פשוט, היא מבינה שהיא אומרת בסדר, היא לוקחת את כל הקריאות שנדלה, ושמו אותם בחזרה על הכיסאות, והאימא של היהודי הקדוש, היא קמה, אומרת לה שבי, שנדלה אומרת לה שבי, אומרת לה לא, אני רוצה שאת לשבי, אומרת לה לא, אני לא רוצה לשבת, זה בסדר, אני אשב פה בצד, זה בסדר גמור לי, אומרת לה לא, אני רוצה שתשבי פה, ליד הבן שלך, סך הכל את אימא שלו, ותשבי ליד הבן שלך, ויהיה בסדר, וישבו, והמשיכו את ליל הסדר. ככה שימו את ליל הסדר. פלא גדול. כששימו את ליל הסדר בלילה הזה, באמת היהודי הקדוש עשה מאותו רגע את כל הכוונות שציווה אותו רבו לעשות, רק באיחור של שעה וחצי, ברגע שהתחיל כל הסערה הזאת. כי הסערות האלה, הדרמות האלה, אם אנחנו נגיד שלמגרעת היהודי הקדוש, אני חושב שלא. אני חושב שיאמרו לזכותו שאפשר לעשות כאלה הפרות לידו, מתוך ידיעה שהאנושיות היא כל כך יקרה בעיני הבורא. ואם נגיד שהסדר הזה הופר, יכול להיות שכן. כיוון שאחרי זה ביררו השליחים ועברו רבי רבי בכל כל הצדיקים שקיבלו את המכתבים האלה, ואצל כולם הייתה הפרה כזו או אחרת. אצל אחד נגנבו האפיקומן, ולא הצליחו לכוון על זה את הכוונות, ואצל אחד קרה דבר אחר. היחיד שעשה את הסדר ממש דקה דקה, היה רבי יצחק אייזיק מקליף, הרבי ההונגרי, אבל הדבר היחיד שלא ביררו אותו, זה שהוא עשה את כל ההגדה בהונגרית. כששאלו אותו רבנו, למה עשית בהונגרית? אמרנו שתעשו אותה בדיוק כמו שאמר חוזה מלובלין. אמר להם, נראה לכם שיש לי עניין להגיד את ההגדה בלי שאף אחד יבין? אני רוצה להגיד אותה בשפה ברורה, בצורה מובנת, שאני אבין ושהם יבינו. שהקדוש ברוך הוא שמח מזה שאנחנו מבינים את הדברים. יצא שאף אחד לא הצליח לקיים את הסדר הזה בצורה מסודרת בליל הסדר. כשהגיע השליח לספר לחוזה מלובלין על מה שקרה עם היהודי הקדוש, הוא סיפר שלספר לו על מה שקרה עם היהודי הקדוש היה כמו לראות אריה זוהם. אצל שאר האנשים החוזר קיבל את הכל בטוב ובאהבה, אבל עם היהודי הוא ידע שמראש שיש איתו הפרות גדולות, ושהוא אינדיבידואליסט רציני ביותר, כי זו הייתה דרכה של פשיסחה, אנשים מאוד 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 ייחודיים מהיכולת שלהם. אז האם הסדר הזה הופר או לא הופר? הגיע יום ראשון של פסח, ונפוליאון בונפרטה יצא למסע המלחמה שממנו, שבו הוא לא ניצח, הראשון שבו הוא בעצם הפסיד את המסע שלו, וכוונותיו של החוזה מלובלין התקיימו. יש לנו בקשת עומק גדולה גדולה גדולה, להצליח לקבל את הסדר המתגלה. אני לא מתעקש על הסדר שאני בהכרח שמתי על הדברים, וגם כשאני שמתי אותם ואני רואה שהם נשברים לי מול עיניי, אני רואה שגם זה בסדר. וגם כשאני מגלה שאני חצוי וליבי חצוי, אני מגלה שגם זה בסדר. וגם כשאני מגלה שכל הסיטואציה היא לא בסדר, אני מגלה שגם זה בסדר. מאחל לכם חג מאושר, משמח, בטוב, בתדר גבוה, אגדה משמחת, מרגשת, שדברים טובים יתגלו, שיהיה מצב רוח טוב, שיהיה אנרגיה טובה, שגם אם אני לא יכול לשתף בשום תובנה בלילה הזה, כי אין לי את מי לשתף, אני יכול לשתף אותם בתוך אכילת המצה שלי, בתוך אכילת המרור שלי, שגם אם אני מגלה שהתנועה שלי פה, בין לראות את עצמי לראות את האחר, היא מגלה פה איזשהו
כאב וקונפליקט, להיות עם הקונפליקט הזה. זה גם בסדר. שגם כשאני מגלה את ההפתעות, לתת להפתעות להיות הפתעות. חסד ומזל.